טוב, אני אבורק כולו חם ברוך האחד לא יושב אבל צקת מישהו מבקש בנדלו בנדלו שייחגו הנעזו מישהו מבקש פריאות שייחגו הנעזו מי שברך דבבין אברהם יצחק ומעגם משהו אהרון יוסף דבר שנמה יבורך כל אסבור אילו שיש כאן שבורים, נושים, בבוגרים, בסועים, רבוקים, רבוקות כל אילו קטנים, גדולים, כל אסבור ואנו אדן רצבות עלי ישראל שקיב ובעל היכולת אל מעולה רחמים אדן כל העלומים סמך נבלים עוזר דלים היו הגיום לא נצח אל רחום חנון ערך הבאים ברוך חסד בעמד נוסר חסד לא אלופים נוסעו נפשע וחתו ונקה ינקה לשובים ערך הבאים לשובבים השוכן בן חיית הקודש וחרויים, עונה בעשורות, הועל הפועל ומציל, המבליח התעודו להועיל, הועל האחות ואין תולותה, הועל המשיע ואין בלתה, הקורב לכל גרעו, הועונה בשורה על ירעו, ויזמלא רחמים, על כל האחות והאחות, כל האחות בשמה שום כאן, ועל כל מישהו שורים בשער יוחן ויוחוס וירחם על כל אחות ואחות ומשמן וכל שורה ונזק יצריל כל אחות ואחות מהם וישלח בכל אחות ואחות מהם רבות שמימון אמן אמן כל אחות ואחות מהם חיים טובים וכל אחות ואחות ברשם וכל אחות ואחות בריאות לאריכות יומים שתבר נעותו לבריאות לבנים לבנות לבריאות לכולם לכל אהבה אהבת השם ואהבת הבריאות ועזרת השם לכולם וכל אחות בשם שלה ויעקב מיחדה סיפור להסוחת כל עם ישראל לכל עם ישראל בבריאות לכולם עם ישראל הם גוף אחות ונשום אחות הקודש ברוך הוא מבקש מאיתנו שנהיה מאוחדים אם עם ישראל יהיו מאוחדים יבוא המושיע יבוא המושיע מי שעונה לאברהם יצחק ויעקב משה ואהרן ודוד ושלמה ופי נחות ליהושע ואליהו ואלישע ויענו הנביא וחזקיה וחנניה ומישאל ועזריה ודניאל ומרדכי ואסתר ועזרא וחני ורבי שמעון בר יוחאי ורבי מאיר וכל הג'ון עמו אמורו עם הסעורו עם הצדיקים החסינים שבכל דור ודור המלאכים הקדושים הטהורים וכל שרבי מעלה ומתו המשורתים בקודש ולפני מלך עליון ימליסו ועד כל האחות והאחות לביא השם שלה לבני מלך מלכים, מלכים הקודש ברוך הוא לרפז כל אחות ואחות בעזרת השם בבריאות, בזוג, בנים, בבנות פרנוסה לכל אחות ואחות בעזרת השם לאהבה, אהבת השם ואהבת הבריאות ודאייה לכל אחות שום כאב, אלא הגרופה של כל עם ישראל, הוא הקודש ברוך הוא, ואת רשות לי עשר הורה,
שיגדרך לעם ישראל, שום יבש על הקודש ברוך הוא, וכל החיים, ואנחנו ביומים אלו יומים קדושים, בוטהרים, בעזרת השם, כל הברכות, כל אלו הברכות, יהיו לכל אחד ואחד, מלפני הקודש ברוך הוא, ולרפד כל אחד ואחד, ולהחלימה, ולעמד כסדין, וישב על כסי רחמים, על כל האחד והאחד. ויוציר מכל האחד והאחד בירה מחאב אורו, שעדין לו, כל כאב ומחאב, לעין אביש עוד איש ודישו. ועד המון, וכל המחאבות המסבות לבעולם כולה, להוציר ממה על כל האחד והאחד. ובעדרת השם, אבנו השם, לשיחנו, אבנו השם, שניחנו, נתקיים על כל ואחד ואחד מהם גרוש קדום, ואיזיר אדנו עם מכל כוחני, ונתקיים על כל ואחד ואחד מגרוש קדום, לפועל ידו מרופא שעיני ומושעו כדי לא ראותו, ונתקיים על כל ואחד ואחד מהם גרוש קדום. אדם ישמרו וחייו, אבינו ורחמון, מלאת הרחם, על כל אלו שנמצאים כאן, כל האחד בשמה מרחם, עולם גולה לא אכפת, תודה הפנים שלך, עם ישראל, הפנים שלך, אתה בחרת בהם, עם תכון לה. אתה עושה אותו ממצרים, כדי לטהר אותו, יקבלו התורה. ולעוד אלא כפה עולם ההור כתשיג שאם עם ישראל לא יקבל התורה יחדיר עולם לתאו ובאו אתו ג'לן ואתו יותר תאונו ואתו ברות הורנו יציר כבך אונו אתו אותו מכנות הלים מרב החלים ומתיר התורים יודך ומאבש כוחי ברוח כל בצריש, לא לכאב כרוחי, פעודים דו עלי אדוני, עשה נעם שלו. עשה למען ימינו, עשה למען תורתו, עשה למען גלשותו, ולרוסו נמרדי ואכן בילה ונכון, אדוני צורי וחולי, שבאמה של העולם, שמלא רחמים, על כל אלו שנמצאים במגם, לסיין ותאמר לסוגרות הם ולמחאות הם ולמסור הם די וערכים בברכת אל שדי מיד החם מלא ורחבה ותאוציר מכל אחד מכוחי ברוסת הג'ינו כל שער וכל סיפג'י וכדענו באחד ומהומה ותאר לכל אחד ואחד מהם רוח קודש ועוד אחד כדרוחי בעוד הידעותי אדם ולמד ותאר לכל אחד ואחד מהם ברכת אברהם אבינו, שברכה הקודש ברוך הוא, בכל מכל כל, וכן יהי רצון, ואמרו אמן.